רחובות קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. אני קודם כל, ראשית כל, אני רוצה להודות למזמיני הערב, כל מי שידו בשיעור הזה, ולרן המתוק שהזמין אותי לכאן, שכל הערב הזה מוקדש להצלחתם ולברכתם של כל משפחת אלגלי, שהיום הזה זה יום ערב הוקרה למשפחה המיוחדת שעושה המון למען עם ישראל, חיילי צבא הגנה לישראל, ובכללי לכל אדם ואדם בישראל רק שמעז או פונה אליהם באפילו בקשה הכי קטנה בעולם. ואיך אמר לי מישהו, אתה לא יודע אפילו על איזה משפחה אתה מדבר. זה אנשים שלא צריך לבקש מהם. הם עושים עוד לפני שבכלל פנו אליהם. אז השיעור הזה מוקדש למשפחה הזו, שידעו ברכה והצלחה, וסייעתא דשמיא גדולה, אמן ואמן. קהל קדוש, אני קצת אדבר היום קצת על מעלת הכנסת אורחים, כמה זו מעלה גדולה מאוד. אני קצת אדבר היום, אולי אני אספיק, אני לפעמים מבטיח שאני אדבר על משהו, אבל פתאום השיעור כזה מתרחב, אז אני לא מספיק. אני תכננתי, לפי מה שהכנתי, לדבר היום קצת גם על עניין מה זה ביקור חולים, כמה זה גדול לבקר חולים, כמה זה חשוב לשמח חולים. אדבר היום גם אם השם ייתן לי את הזכות, לדבר גם על עניין של מתן בסתר, מה הגדולה של אדם שנותן בסתר. והדבר האחרון בעצם, שהתבקשתי לדבר עליו, אבל אין צורך, כי שלושת הראשונים, הוא מכסה על כולם, זה מעלת הנתינה. וכשראינו שאני שומע מעלת נתינה, אז שאתה יודע לך, הכנסת אורחים זה נתינה, ביקור חולים זה נתינה, ומתן בסתר זה נתינה. אתה יודע, על שלושתם מבטיחה התורה, שמה שנתת יחזור לך. אתה יודע, החיים זה גלגל. אני מאמין שכל יהודי, יהודיה שיושבים כאן, יודעים, החיים זה גלגל. זה מה שנתת, יחזור לך. מה שלקחת, אתה מחר תקי ותחזיר את זה. בדרך לא דרך, אנחנו נצטרך להחזיר את מה שלקחנו. בדרך לא דרך, יחזור אלינו מה שנתנו בעצמנו. ככה בנויים החיים של העולם, גלגל העולם, גלגל החיים. ואני רוצה להגיד לכם פה, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המעלה הזאת שנקראת נתינה, וקרא לה נתינה? נתינה, מה שורש המילה? נתן. נתן באיזאת מתחילה המילה הזאת? נון. מה האות השנייה? מה האות האחרונה? נון. ניקח את שלושת האותיות האלה, נתן, ושנייה אחת, נרשום אותם עכשיו, נהפוך אותם מהסוף להתחלה. נגיד, רונן, אז עכשיו אני אקח את הרש, וו, נון, נון, אז אני אהפוך את זה, נון, נון, וו, רש. סבבה? בוא נהפוך את המילה נתן. מה המילה שקיבלנו? נתן. למה אצל הקדוש ברוך הוא נתת? יחזור לך. נתת, תקבל בחזרה. הקדוש ברוך הוא, אני אומר את זה גם לעבריינים הכי גדולים בעולם. באים אליי אנשים מכל הסוגים, שוטרים, עבריינים, שוטרים וגנבים. ואני אומר להם תמיד, חבר'ה, כפר עליכם, את שניכם אני אוהב, אין לי ברירה גם. אני אוהב אתכם, תקשיבו חיים שלי. אתה לא פרייר שאתה איש חוק. אם אתה רוצה לשפד מישהו, אתה משפד. אתה לא פרייר שאתה עבריין, אם אתה רוצה לחורר מישהו, אתה מחורר. שניכם בטוחים ששניכם לא פריירים, נכון? הוא נכון. ומה נראה לכם שהקדוש ברוך הוא פרייר? אם אתם בשר ודם לא פריירים, יש לכם מגבלויות. מלך מלכי המלכים, בורא כל העולם, שמש, ירח, אוקיינוסים, מיליוני טריליוני דגים, יש לו בעיה להחזיר לך כשמגיע לך, או לתת לך את מה ששלך? נראה לך שהוא לא יגבה את החובות ממך? אתה לא פרייר. הוא לא פרייר יותר גדול ממך. כשאתה נותן שמחה כלל, ייתנו לך. חבר'ה, הכנסת אורחים. אתם יודעים למה היא מעלה גדולה? שאלתי פעם את עצמכם, מה גדול בלהכניס אדם אליך הביתה, או לפתוח שולחן למישהו, או להזמין מישהו שיוכל?
ערן כובע כפרה עליך. שאלת פעם את עצמך את השאלה הזאת? למה, למה, פפפה מעוף שלי? למה, למה, למה הכנסת אורחים הקדוש ברוך הוא כל כך מקנה למצווה הזאת? תנסה רגע לחשוב, תנסו לחשוב רגע. אבל למה להכניס הכנסת אורחים? למה להזמין מישהו לשולחן? למה לתת למישהו עכשיו אוכל בו תאכל? למה זה דבר גדול ביהדות? למה אצל הקדוש ברוך הוא זה ערך עליון? מי יודע להגיד לי? תנו לי תשובה ממכם, בואו נראה כמה אתם קרובים לתשובה של הגמרא. מה, מה? למה הכנסת אורחים מעלה גדולה? מה יש גדול בלהכניס אורחים? מישהו יכול לענות לי על זה? אני, תראו, אנחנו הדור הזה של היום, אני לא יודע מי מכניס אורחים. יש. בטח שיש. אבל דורות של אבא שלי וסבא שלי, זה דורות שהבית היה רק אורחים. זאת אומרת, לא היה דבר כזה אין אורחים. גם כשאורחים באים, בעלי הבית יושנים או במסדרון, או בחוץ, או בלובי, או על הרצפה. אבל הם לא על המיטה שלהם. על המיטה יושנים האורחים. את האוכל אוכלים כל היום, האנשים שעובדים, בעלי הבית עובדים בשביל האורחים. וזה אנשים שראו חיים טובים. הסבא ואבא שלי ראו חיים יפים. לא היה להם בעיות, לא צרות, לא מכות, כלום. חיים יפים, למה? גמרא מבטיחה, מכניס אורחים, לא רואה צרות. הוא לא רואה את המכות. אבל למה? למה? כן, יש כלל יוצא מן הכלל. אבל למה מכניס אורחים? כתוב עליו מאריך ימים. לצורך העניין, היה צריך לחיות 40 שנה, הכנסת אורחים, חי 65. היה צריך לחיות 37 שנה, מכניס אורחים, חי 49. למה? הכנסת אורחים עמדה לו, זכות לעוד ימים. היה צריך שיהיה לו עכשיו הכנסה של 1,500 שקל רווח בסוף חודש, אומר השם מתברך, את הכנסת אורחים, אני אדאג לך לעוד 700 שקל פלוס בפרט. למה? הכנסת אורחים זה זכויות. זה זכות גדולה. זה אריכות. זה רוחב. זה פרט. זה הכל, הכל, כל הברכות, כולם הכנסת אורחים. אבל מה יש שם? מי יכול להסביר לי פה בקהל ברחובות מה יש בהכנסת אורחים? איזה תשובה אתם יכולים לשמוע. שהקדוש ברוך הוא אוהב. מאוד. נתינה אמרנו. שורש כל השיעור הזה, גזע של השיעור הזה שממנו יוצאים אלפים, זה נתינה. אבל מה יש דווקא בהכנסת אורחים? שמה, שמה? מאה אחוז, התורה מביאה את זה לאברהם ואותם שלושה שהכניס ממש את השכינה לתוך האוהל שלו. יפה מאוד, תשובה יפה. לא זו התשובה שכיוונתי עליה, אבל זו תשובה יפה אהוב שלי. הלאה, תשובות. צלם מתוק, מה אתה אומר? תראה, הקדוש ברוך הוא אוהב את כל הטוב שאנחנו עושים. אתה יודע, עכשיו באתי אליכם משיבה של אמנון, מוכתר, שרצחו אותו בשבת בקלקיליה. זה אחד הרגעים הקשים ביותר שהייתי בהם לאחרונה. לראות ילדים יושבים על הרצפה, על אבא שבשבת ירו בו 6 כדורים. שם ישרוף את כל האויבים שלנו בחוץ ובפנים, אמן. ואני רוצה להגיד לכם, העידו לי עליו עדויות בן פורת יוסף, נשמה גבוהה של... אני רוצה להגיד לכם, כל הדרך לפה משם חשבתי על דבר אחד, על התשובה הזאת. איזה תשובה מתוקה. איך הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התשובה על הגמרא הזו? הגמרא שואלת, למה מעלת הכנסת האורחים גדולה מכל המעלות שהקדוש ברוך הוא משלם עליה כאן בעולם הזה? מה יש במעלה הזאת? חבר'ה, אין לנו עד שבת, תענו. מה אתם אומרים? אני רוצה לשתף אתכם. אני יכול לענות לכם בחמש שניות, כי יש לי את התשובה כאן. בבקשה, אני רוצה לשמוע אותך, אימא לי. או, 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 זה גורם מנה גדולה. זה גורם לך הנאה גדולה? את צדיקה, את מהדור של הפעם. כן? שם יברך אותך. שם יברך אותך. התשובה שלך מדהימה. אבל התשובה שאני רוצה לענות בשם התורה היא קצת יותר עמוקה. למה? המכניס אורחים כל כך מתברך. יש תשובה אחת. רק אחת. שתשמיע, תגידי שזה היה ברור לך.
מי רוצה לענות לי? למה הכנסת אורחים היא המעלה הזו שהשם משלם עליה שכר בעולם הזה? רבותיי, אני אקרא לכם. שמה, שמה? את חיפשת ברב גוגל. אני מבטיח לך הבטחה שאת התשובה שאני אביא לך מכאן, אין בקוקל ואין בגוגל ואין בשום קוקלה. אני אקריא לך את התשובה שלי. אז התשובה היא כזו. אומרת הגמרא, ראינו שתקשיב אהוב שלי. כשאדם מכניס אורחים, אז הרי בידוע שהכנסת אורחים מלווה בשלושה דברים עיקריים. באשל, אכילה, שתייה ולינה. נכון? צדיק שלי. עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? שמי שאוכל אצלך, הוא לא בישל, כבוד הרב. הוא לא בישל, הוא לא הכין, הוא לא טרח, הוא לא קנה. הוא לא הלך, הוא לא השקיע, הוא לא הוציא, הוא לא תבלן, הוא לא טעם, הוא לא הזיע. הוא לא בזבז את הזמן שלו על מה שהוא אכל עכשיו. כי הבישול והעשייה היא עיקר המלאכה. האכילה זה 5 דקות. אז האוכל שהוא אכל, הוא אכל את זה ב5 דקות, אבל מישהו טרח למען זה הרבה. השתייה שהוא שתה, מישהו שילם על זה ומזג את זה והביא את זה, והוא שתה את זה לרוויה. והלינה שהוא ישן, בהכנסת אורחים אמיתית, הוא לא שילם הלילה, הוא לא שילם על שעות, הוא לא קם בבוקר, החליף סדינים וציפות, והוא גם לא היה לו ציפיות, וכל מה שהוא רצה הוא קיבל. במה? בזה שהוא ישן במקום שלו שלו. אומרת הגמרא, מפה אתה למד, למה הכנסת אורחים גבוהה וגדולה? למה? כי אין מעלה גדולה ביהדות יותר מזה, שאתה תורח, עושה ועושה ועושה ועושה, למען זה שנהנה בלי שהוא עשה כלום. אם שימחת מישהו, בזה ששימחת אותו, בזה שהוא שמח, בלי לעשות שום דבר, והכל עשית בשבילו, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה הגעת לדרגה, ערן, חיים שלי, אם הגעת לדרגה, אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה מוכן לתרוח, אתה מוכן להוציא, אתה מוכן להשקיע, אתה מוכן לתת מהדם שלך שהזעת עליו, אתה מוכן לתת מהכסף שלך שאספת, שיכל להיות שלך, אתה מוציא מהכיס שלך ומחסיר מעצמך, אם אתה יודע שאחרי זה אתה הולך לנקות, לסדר אחרי הבן אדם הזה, אם אתה מבין שאני הולך לעבוד שבוע בשביל שעה, חצי שעה, 5 דקות שמישהו ייהנה בהם, אומר השם, אם אתה משקיע את כל מה שהשקעת כדי שאחר ישמח בהשקעה שלך, אומר, איך אני יכול לא לתת לך ולהוסיף לך ולאהוב אותך? כמוך אני מחפש. אני אתעדל לך, כאילו באותו עניין. כן, אהוב שלי. באהבה חיים שלי. לא רק זה, אלא בגלל שזה הבנים של הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרת, עושים את זה שלא אתה עושה ולכבוד הקדוש ברוך הוא, אתה דואג לבנים שלו בעצם. על אחת כמה וכמה. די, זה העניין. שאברהם הכניס אורחים, הוא היה חשב שזה 3 ערבים. אז על אחד כמה וכמה שאתה עכשיו עושה את זה למען יהודי. ועוד, תראה מה התשובה. וכשעושה כך, על פי מה שכתבנו, שמשקיע ממונו, זמנו, ומזעתו, ומכוחו, ותש כוחו בכך, על אחד כמה וכמה שאתה מתיש את אשתך, ומתיש את עצמך, ומתיש את כיסך, ומוציא מממונך, למען לראות במנוחתם של אחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מציתי בכל התורה מעלה גבוהה ממנה. לכן אומר השם, אני משלם על זה גם כאן, ומכפיל גם כאן, ולא מחכה איתך לשם. פה תקבל, אריכות ימים, יותר כסף, יותר... הכל פה. אני אתן לך חיים שלי בסוף, כפרה עליך. הבנתם את התשובה? אהבתם את התשובה? הבנתם את התשובה? כי אני לא רואה שאתם קמתם, רוקדים קצת מהתשובה, אני לא יודע איך אתם לא שמחים, אתם. זה מבחינת הצניעות זה לא צנוע, איזה צדיק עוד יש בו, יאללה. איזה צדיקים אתם כפרה עליכם. איזה תשובה. תראו על מה הקדוש ברוך הוא מסתכל. לא על זה הכיפה, הכיסוי, התפילין רבנו תם רשי, שימוש הרבה, צוציקים, שמוציקים, הוא לא מסתכל על זה. על מה הקדוש ברוך הוא מסתכל? אתה הזעת למען שמישהו אחר ישמח? אתה עבדת 2 עבודות, ואז לכת לחבר שלך לעזור לו להרים דברים, נקות לו את הבית, 2 שבועות שלמים. אתה כבר נרדמת בתוך המקלחת בישיבה.
ועוד שעתיים צריך לקום בנץ, לא לתפילה, לעבודה החדשה. אבל אתה היית מוכן להעמיד את עצמך שהחבר שלך יחייך כי עכשיו הכל סודר ונקי לו? אומר השם, אני הכי אוהב אותך בעולם. אני אקריא לכם מדרש, היה שווה לפה לבוא, היה שווה לי להגיע לעולם הזה לקרוא אותו. בחיים לא דרשתי את זה, היום זו פעם ראשונה שלי. אומר המדרש, אומרת הגמרא הקדושה, אין איש יודע איזו מצווה גדולה היא וכמה מעלתה גדולה היא של מי שמשמח ומרומם נפשם של ישראל. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מבינים, אין לנו מושג, רחובות, כמה זה אצל הקדוש ברוך הוא מעלה גדולה למי שמרים, משמח ומרומם את הנפש של עם ישראל. עם ישראל זה עם מאוד קרוב. עם שהשמחה שלו מלווה ומעולה בהרבה עצב. עם ישראל לצערי זה עם ש... הכנתי שיעור על זה, אבל זה לא היום. עם ישראל זה עם ש... דמו נשפח כמו נהר. מיום היוולדו והיווסדו של העם הזה. היה פעם, אני רוצה להזכיר את השם שלו, שם רשעים ירכב. היה אחד שאמר פעם, אני אפילו אזכיר את השם שלו, כדי שלא תקללו אותו, הוא מקולל. הוא מתו לו כל הילדים שלו. הוא מת ממחלה נדירה. לא נשאר ממנו זרע וזרע של... צאצאים לא נשארו ממנו. עליו אפשר להגיד, אמך שימו, לא נשאר לו כלום. הוא אמר פעם, משפט, אני לא מבין, הוא אמר, איך בחר הקדוש ברוך הוא בנו. במה הוא בחר? בעם שנבחר להיות עם מתוסכל? עם שנבחר להיות עם שסובל? אמר, אני לא מבין איך הוא בחר בנו. אין לי מושג. אם ככה הוא בחר, הוא עשה בחירה לא נכונה. אמר, אני מצטער שנולדתי יהודי. אמר, אני מבחינתי ללכת יום ראשון לכנסייה להתנצר. אני לא מבין למה הוא בחר בי, למלל אותי. אני רואה את אלה שבם הוא לא בחר מכל העמים להיות לו לעם. כך הוא אמר. אבל עם ישראל מרוב שעומות מקנים בנו, רוצים להיות כמונו, אז הם מורגים אותנו כי הם לא יכולים להיות כמונו. אין להם נשים יפות כמו שלנו יש, אין להם בנות צדיקות כמו שלנו יש, אין להם נשות חיל כמו שלנו יש, אין להם גברים חסידים אמיתיים כמו שלנו יש, אין להם רחמנים כמו שלנו יש, הם מחזריים, הם מנסים, הם שורפי גופות, הם מתעללים בגופה מתה, הם שורפים אנשים חיים, הם יורים באנשים מבוגרים, הם קוראים את הלב, את הנשמה ואת הגוף ואת הנפש של כל בן אדם שהוא לא הם, במיוחד כי זה אנחנו, כי הם רוצים להיות אנחנו והם לא יכולים, כי הם לא טובים כמונו. מי שלמד קצת על מעלת הקנאה יודע שרק רשע מקנה בצדיק, או רק תמה מקנה בקדוש, או רק אדם מקנה, אני מקנה בעשיר. ראיתם פעם עשיר מקנה בעני? ראיתם פעם אישה טובה שמקנה באישה רעה? אין דבר כזה. עם ישראל זה הצדיק, עם ישראל זה הקדוש, עם ישראל זה העשיר. תלכו לניו יורק. לא יודע כמה, 300-400 מיליון אמריקאים. רוב העשירים באמריקה, שולטים באמריקה, זה היהודים. תראו פרסי נובל, יהודים. הכל זה יהודים. מספר אחד, נאמבר וואן בכל העולם. מדינה קטנה, עניבה קטנה, פפיון קטן, בגוף של גורילה. לא עוזבים אותנו בשקט. לא עוזבים אותנו. למה? כי אין על עם ישראל, עם קדוש, עם מיוחד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקריא לכם. אומר, אין איש יודע איזו מצווה ומה מעלתה של לשמח ולרומם נפשם של ישראל, שהרי ידוע שנפש ישראל היא נפש גבוהה ביותר, אך סוף הדורות הנפש נפשם תהיה ירודה. תראו את הדור הזה, כל בן אדם שני, דיכאון. כל בן אדם שני, התקפי חרדה. כל בן אדם שני, יש לו איזה משהו שעובר עליו. כל בן אדם היום, בית בבית, בית בשלום בית, בית עם הילדים, בית עם ההורים, מחלות, מחלות חסרות מרפא. תראו כמה אנחנו סובלים היום. פיגוע, ועוד פיגוע, ועוד רצח, ועוד תאונות, ועוד שבע אל עשירי, ועוד פה, ועוד אסון. כל היום. אנחנו מבכי לבכי. מי שקרא קצת, אני לא זוכר אם זה היה שדה חמד או רקנתי. כותבים שעתיד לבוא בסוף הדורות,
שמחת ישראל תהיה מעולה בהרבה עצב. כבר לא תהיה שמחה שלמה. כבר לא יהיה שמחה שלמה. לא יהיה דבר כזה שמח שלם. השמחה שלו תהיה שבורה. השמחה שלו תהיה פגומה. משהו יקרה לו בשמחה. יהיה לו כמו מים אחרונים חובה. מה זה, מתי עושים מים אחרונים חובה? בתחילת הסעודה? לפני הסעודה? או בסוף הסעודה? סוף הסעודה. סוף הדורות, סוף הזמנים, סוף הימים, מים אחרונים חובה. מה זה מים? צריך לשפוך מים. אומר הרב שם, ככה ישפכו דמם של ישראל. הנפש תהיה שפוכה. הוציאו אנשים, ארבעה חטופים מעזה. איזה שמחה הייתה לנו. מי לא שמח פה? שירים את היד, יגיד לי מי לא שמח. כנראה שהוא לא יהודי. אבל השמחה הזאת הייתה מעולה בעצב של אמא שקיבלה ארון. חזר חטוף הביתה אחרי 8 חודשים. תקתקו לאבא שלו בדלת. הוא חזר מהמנהרה 8 חודשים. מחייך. בוקר לאחר מכן קבר את אבא שלו. אבא שלו לא הספיק לשמוע שהוא השתחרר. מישהו יכול להגיד לי שזה לא הדור האחרון שבא בו משיח, שעליו כל הסימנים נכתבו, שתהיה שמחת ישראל מעולה בעצם? לא תהיה שמחה שלמה? זה הדור שלנו, דור שאנחנו תכף רואים משיח, תכף נגלים מהגועל נפש הזה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אין איש יודע איזו מצווה ומה מעלתה של משמח ומרומם נפשם של ישראל. אתם לא יודעים כמה זה, אתם לא יודעים מה זה להרים מישהו מלמטה למעלה. אתם לא יודעים מה זה לקחת מישהו ולהגדיל אותו. אתה מרים נפש, השם מוריד לגויים נפש, ככה כתוב במדרש. כשעכשיו את משמחת את חברה שלך, והיא אומרת לך, איזה שמחה עשית לי אחותי, את לא יודעת מאיזה, את לא יודעת איך הרמת אותי. את לא יודעת איך הרמת אותי. את יודעת באיזה מצב הייתי? אומר הקדוש ברוך הוא באותו רגע, כשיהודי, נפש ישראל, מרים נפש ישראל, הקדוש ברוך הוא מיד מוריד נפש הגויים. כי לגויים יש נפש, אין להם נשמה. כשיהודי משמח יהודי, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו שווה לי, מגיע להם שאני אוריד נפש הגויים. שתבינו, בשפה שלי, הפשוטה, העממית, הלמטה, כשאת משמחת את חברה שלך, אחות של ישמעאל הנייה מקבלת טיל מצהל בראש. היא קיבלה בלילה. השם לקח אותה עם אח שימה. השתבח שם עולה. אתה צוחק, חיים. רפאל חיות. הוא אחראי על כל מה שאתה רואה, אבל... השתבח שם עולה. אך. אתה יודע, ההוא מהבני אמן, איך קראו לו עם ה... ראיסי קראו לו? מי שאמרה לי, לא ראיסי את איך ראיסי הלך. לא ראיסי, ראיסי הלך. אתה יודע מה אומר המדרש? תראה, אני אקבל לך את המדרש. המדרש אומר שאומות העולם אסונים לישראל, שרוצים בהכחדת ישראל, כשמסמכים זה את זה ומרימים זה את זה, קודשה בריחו, מורידם ומשפילם. באותו הרגע, לא מחכה. לא מחכה. כשאתה משמח פה אחד את השני, ראיס יודע על מסוק, ולא יורד ממנו חי. כשאתה עכשיו משמח פה מישהו ומרים אותו, עושה לו מתן בסתר, הכנסת אורחים, משלים לו את מה שחסר לו, אתה הרמת אותו, גרמת לו מלבכות, לחייך, מלהיות עצוב, להיות שמח. אומר הקדוש ברוך הוא, באותו רגע יש חיסול ממוקד בלבנון, השתבר שמו לעד. עוד אחד אף עלו יד הים, והראש למזרח. איזה כיף זה, אומר השם. אומר, ובכך תרגלה לדורי דורות בהיסטוריה, כל ההיסטוריה של, של היהדות. תגלה כשישראל שמחו זה את זה, והרימו זה את זה, ותמכו זה בזה, והגביעו זה את זה, הקדוש ברוך הוא ישפיל את מי שרצה להכחידנו. שמרדכי ואסתר עשו מהלך לעשות שכולם ישבו ביחד, ייהנו ביחד, יעשו תשובה ביחד, יתמכו ביחד. יש שם סלוגן, ביחד ננצח. אתם יודעים למה יש את הסלוגן הזה? כי רק ביחד ננצחים. אם השוער יקבל קריז על 11 השחקנים שלו, הם יפסידו 12-0. אם שחקן אחד בכדורסל יחליט שהוא לא רוצה לקלוע לשלושה היום בכוונה, הוא לא רוצה לקלוע לסל, הם יפסידו. כי ביהדות יש מושג אחד פשוט, ביחד ננצח. מה התנאי של ננצח? ביחד. שתבין, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני חייב להגיד לכם משהו. ביחד ולבד.
אינם, 100%. אני חייב להגיד לכם משהו. שתדעו. תכניסו את זה לראש שלכם היום. עשית שיחה לחברה שלך, מה שלום, איך את מרגישה? אני דואגת לך, תראה, לא דיברתי, נראה לי שאת קצת. פתאום העלית לחיוך. תקשיבי, העלית לחיוך, העלית לחיוך. זהו, לא עשית הרבה. היום השיחה, גם ככה שלם 30 שקל בחודש. פעם כל שיחה, זה היה משכנתה. כן, שיחה לחול, אתה מוכר את הגלגל הימני באוטו, אתה נשאר בגלגל. היום, ברוך השם, השיחות כבר אתה משלם עליהם מראש, 30 שקל, אתה עושה... שיחה אחת לחברה שלך, מה שלומך? יומיים לא שמעתי, מה אחת? ככה בזה וזה, פתאום מגיע לאיזה 20 דקות שיחה, אחרי שאתה גומת לשומעת פלונית? מה עשית לי? מה קרה? את לא יודעת, את... החזרת לי את הנשמה חזרה אל הגוף. לא יודעת, פתאום אני מחייכת אחרי שבועיים שלא חייכתי. אומר הקדוש ברוך הוא, פה שימחת? שם הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. תופסים עוד חוליה שנכנסה לישראל לפיגוע, כמה היו צריכים להיות? 3 הרוגים? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אפרק אותם בזכות ש3 אנשים פה שמחו 3 אנשים אחרים. זה החשבון של השם. החשבון של השם ככה, ביחד, מנצחים. אני אספר לכם משהו על עצמי. אני אחרי שאני מסיים שיעור, כן, אם זה בלייב, או אם שיעור עולה עכשיו נגיד בחורה שצולם אתמול, עולה מחר כמו זה. השידור הזה, מה שעכשיו משודר, זה דבר שכבר צילמו אותו יום, יומיים לפני עכשיו, מצלמים, אחרי זה זה עולה, ככה זה עובד. יש לייב, יש בחורה. זה שידור כזה, זה בחורה. כל פעם שיוצא שיעור, אין לייב, אין בחורה, יוצא שיעור, יש לי איזה כמה אנשים קבועים שכותבים לי הודעה, אימאלה, איזה שיעור. תודה חיים שלי, תודה אהוב שלי, וואו מה עשית לי. בפרטי שלי, איזה כמה אנשים, לא, ברוך השם לא מעט. אין להם מושג לאותם אנשים מה הם עושים לי. כי לפעמים אני מדבר בשיעור שלי על דברים מאוד לא קלים. על דברים שאתה יודע שיכול להיות פפפם, שתקבל פפפם בראש. ואז מישהו אומר לי, וואו, הייתי צריך את השיעור הזה. וואו, איזה תודה שעשת להגיד. וואו, נתת לי את האמת בפנים. אתם יודעים, הוואו הזה, נתת לי את האמת בפנים, כמה מילים זה? וואו, נתת לי את האמת בפנים. 5 מילים? 6. וואו, זה 1. נתת לי את האמת בפנים. סליחה, טעיתי. 6 אותיות. אתם יודעים מה זה עושה לי, 6 אותיות האלה? 6 מילים האלה, מה זה עושה לי? אתם יודעים איך זה משמח אותי? יהודי לא יודע היום שבהודעה אחת, הוא יכול לשמח יהודי אחר בשנייה. דיברנו על מתן בסתר, נכון? מה זה מתן בסתר? מה הפשט של מתן בסתר? לתת בלי שיודעים מי נתן. ככה אתם מבינים או שנראה לכם שיש פירוש אחר? מה אתם אומרים? מה זה מתן בסתר? נתתי שלא ידעו מי נתן. זה נקרא בסתר? אני שואל אתכם עכשיו, תחשבו. האם יש עוד פירוש למתן בסתר? תחשבו. יש, יש. אך איזה מתוק התשובה, איזה מתוקה התשובה הזאת. מי רוצה להגיד לי מה זה מתן בסתר? זה הפשט צדיקה. שעכשיו אני אומר לבן, אומר לי, הרב, תן לפלונית 200 שקל לשבת. ואני אומר לה, יש לך פה 200? לא יכול להגיד לך מנתן. זה מתן בסתר. אני אתן לכם משהו, דוגמה יותר מתן בסתר. ארגז של אוכל ליד הבית שלך, בלי שירו אותך. זה מתן בסתר? זה מתן בסתר. אבל זה הפשט. איך, אני מחלק ל-33 משפחות כל שבוע, כל הטיקטוק, כל העולם רואה, אבל לא יודע למי אני נותן. זה צדקה, זה חסד, חיים שלי, ערן. מתן בסתר, מה הגדרה החיים שלי? סבבה, מתן בסתר, ההגדרה שלו, זה שאתה מחר יכול לקלל אותי ברחוב, לירוק עליי ברחוב, חס ושלום, ואתה לא יודע שאתמול ה-200 שקיבלת מתנה זה היה ממני. זה מתן בסתר. עכשיו, יש לכם פה מושג למה מתן בסתר זה כזו מעלה גדולה, עד כדי שכתוב יכפה אף, אומר רבי נחמן, יכול המתן בסתר למחוק לך את כל העוונות של זר על בטלה, את כל העוונות של מה שאתה עשית רע בחיים, בגלוי, המתן בסתר מוחק לך. למה? מה זה מתן בסתר ולמה זה מעלה כזו גדולה יותר מאשר נתינה ביד? כך, כך. עכשיו שאתה יודע שנתתי לך, אז אתה יודע שזה אני. אתה מכבד אותי, אומר לי תודה, נכון? מתן בסתר, אתה לא יודע שזה אני. אז אני לא אקבל לך כבוד.
אני גם לא אקבל תודה. אז מה זה עכשיו נהיה המעלה גדולה שרק הקדוש ברוך הוא יודע שעשיתי? אז עכשיו במקום שמישהו ייתן לי כבוד, ייתן לי את השכר שלי, שגיד לי, וואי, אין כמוך, איזה לב יש לך. מי יודע על הלב שלי? הקדוש ברוך הוא. רבותיי, יש לי הרבה תשובות למה מתן בסתר מצווה ענקית יותר גדולה מאשר לתת למישהו שידע שזה אתה. אחד, שהקדוש ברוך הוא באמת יודע שזה לשם שמיים. כי אומר השם, עכשיו רק אני יודע שהבאת, רק אני יודע שאתה הבאת, רק אני. כאילו אתה כזה באמת בורח מהכבוד, אני אשלם לך על זה. יש הרבה הרבה תשובות, בסדר? זה לא השיעור שלנו, לתת עכשיו יותר מ-400 תשובות, מה זה מתן בסתר? רק שאלה עליכם, האם מתן בסתר זה רק מה שאמרתי מקודם, לשים סל בי שידעו שזה אתה, או לתת למישהו להגיד שפלוני הביא לך? האם רק זה מתן בסתר? או שלדעתכם יש עוד תשובה מה זה מתן בסתר? אני אוהב שתף אתכם, אתם מתוקים, התשובות שלכם יפות. אמא, מה את אומרת כפרה? מה את אומרת? השם ישמור אותך. שתמיד תחייכי. אני גם אמרתי שיש עוד. מה זה? מה לדעתך התשובה? אמא, השם ישמור אותך, מה התשובה? נכון, ברגע שאתה נותן שלא יודעים שזה אתה, אז אף אחד לא יכול להגיד לך תודה. עכשיו יותר מזה, אני מכיר מישהו שכל לא רוצה לרמוז, נותן, לא משנה באיזה דרך נותן למישהו, והמישהו הזה שמקבל, שונא את הנותן. מדבר על הנותן לשון הרע. קורא לו בשמות אימאלה. וכשהגיע לנותן, שככה וככה אומר לו, אומר לו איזה טמבל, הוא לא יודע שאין איזה שנותן לו. אם הוא היה יודע, מפסיק. אז שאלו אותו, להגיד לו שזה אתה או לא? שאלו אותי, סליחה. אמרו לי, האם, אך, אספר לכם את זה קצת יותר לאורך. אספר לכם את זה. יש פלוני, לא משנה איפה. הוא כל כמה שהוא יכול, מה שהוא יכול, יודע, יש משפחה נזקקת. כל הזמן מכספי מעשר, לוקח, אומר למישהו, תן להם 400, תן להם 600, תן להם 700, תן להם 200, תן להם תווים לחג. לפני, מתי היה פסח? חודשיים? שלושה חודשים כבר כמה? חודשיים בערך? שבוע לפני החג, הוא בא לתת להם 1,000 עזרה לחג. הוא אומר, תקשיב, אני חייב לספר לך משהו כבר עומד, יושב לי פה כבר חודשיים. כאן, בלב שלי מחנוכה, ככה אני כבר, אני לא יודע להגיד לך זמן בערך מחנוכה, פה, אני לא עומד בזה, אמר לו, מה קרה? אומר, המשפחה הזו שאתה עוזר לה, האבא שם, מה זה מלכלך עליך? מדבר עליך, מה זה דברים רעים? אומר עליך, מה זה מוציא עליך שם רע? מאשים אותי, יואו, אני... אבל שמע, אני רואה שאתה נותן, ודווקא להם נותן יותר. אני חייב להגיד לך את זה. הם פנו אליי בשאלה, מה לעשות? האם זה שנותן צריך שיספרו למקבל שהוא נותן, או שימשיך לעשות מתן בסתר? אבל איזה שאלה? שאלה. שולחים לרב, זה שלוש ששואלים. לא שואלים אותו, מה אתה רואה עליי? מה הוא רואה עלייך? מה הוא רואה עלייך? שיש לך משקפיים ועשית בוטקס בשפה, מה הוא רואה עלייך? הוא רואה את הגוונים שלך, מה הוא רואה הסוטה הזה? הוא לא רואה כלום חוץ מחרטה ברטה. היום יש בנות מדומיינות. באות לרב, מה אתה רואה עליי? מה הוא רואה? שיש לך שפה כמו מדרך של נכים. מה הוא רואה? שעשית מתיחה. הוא יודע מה, הוא רואה עלייך. לא יודע, מה אתה רואה עלייך? מה אתה רואה עליי? איך שמה? מה אתה אומר? מה יהיה מחר? מהו אלוהים? הקדוש ברוך הוא לא אומר לך מה יהיה מחר. זה דמבלים. הדור הזה מאפן לגמרי, השם ידי. דור כמו ה-GPS. שובשים. תמיד כתוב לך שאתה בבירות. בבירות. זה הדור הזה, נמצאים בבירות. לא משנה. הלאה. נסעתי לאיזה מוצב, זה היה כיסוף, מה זה היה? כיסופים? כתוב בווייז, זה היה 3 שעות. הגענו ב-40 דקות, למה? הווייז משובש. אנשים מעריכים דרך עם כל הרועים האלה. לא משנה. מה הייתה השאלה שלי, הבנתם? האם זה שמלכלכים עליו, שימשיכו ללכלך עליו וכך שיהיה מתן בסתר, או להגיד לו, תגיד לו שזה פלוני כל חודש מעביר לך כל שבועיים. הוא בטוח, אולי יפסיק.
אני אברך עד שתענו לי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ערן כפרה עליך, פפפם אהוב שלי, מה אתה אומר? מה היית ממליץ, אם היית במקומי? מתן בסתר? מלכלך עליך, מאשים אותך בהאשמות. מורכב מאוד, אימא לי. תראו. אוקיי, אז אני אשאל שאלה. מתן בסתר זו דרגה גבוהה ביהדות מבחינת נתינה. פחות מנה זה חסד, נתינה. אבל זו אותה דרגה, פשוט... זה כמו עכשיו שאני אגיד לך שיש חייל מספר אחד בצבא, ויש איזה, אני יודע, יממניק או לא יודע, סמניק. זה פשוט יחידת הקילה, סתם דוגמה, לא יודע. אז יש עוד איזה יחידה, כאילו... זו עוד דרגה. מה זה הדרגה? זו דרגה של אנשים שהולכים, פרקים ראש, חוזרים ב... עולים על איזה מסעית של... של ה... של ה... אה? לא, עזוב את המכוון, כפרה לרדה. השאלה שלנו עכשיו שאלה אחת. מה השאלה שלנו? השאלה, מתן בסתר זה נגיד יש יחידות מובחרות בצהל, מתן בסתר זה מובחרת יותר מהמובחרת, אבל כולם מובחרות, רק זאת עוד טיפה מובחרת. למה? זה עם אלה ששמים לך את המסכות על הפנים? זה מתן בסתר. סבבה? עכשיו שאלה כזאת. האם להמשיך להיות את המובחרת? והוא ימשיך ללכלך, או לספר לו כדי שיפסיק, והמתן בסתר יהפוך להיות מתן. צדיקת. זו התשובה. זה שנותן מתן בסתר, יזכה כל החיים שלו למעלה הגבוהה. במקום לקבל 100,000, הוא יקבל 110 תמיד, כי הוא נותן מתן בסתר. אבל זה שמקבל את העזרה, אם אתה באמת רוצה לעזור לו, לפני שאתה מאכיל אותו, תדאג שהוא לא יקבור את הילדים שלו. תדאג שמחר האוכל שתיתן לו, לא יהיה בבית העלמין ובשיבה של הבן שלו. כי מי שמכפיש אנשים, מדבר לשון הרע לאנשים, ממציא שם רע לאנשים, מוציא שם רע לאנשים, הדין שלו מאוד קשה בתורה. עד כדי שהוא אומר את הגמרא, שעתיד לקבור את בניו בחייו. אז אם אתה באמת רוצה מתן בסתר לעשות בזה מחר, עדיף לך שישמרו לו הילדים והוא, תן לו, אל תיתן לו, גם אל תיתן לו. אם אתה רוצה להציל אותו באמת לפני כסף, תציל אותו שיסתום את הפה שלו. באמת, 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 הפלוני הזה שהיה מביא להם כסף מהנותן למקבל, הלך אמר לו, אני חייב להגיד לך, שמעתי אותך אומר את מה שאומר, ראית שהייתי עצבני, הלכתי, רציתי להגיד לך, אני חייב להגיד לך, קיבלתי אישור מפלוני להגיד לך. נכון שבראשון לשני קיבלת ממני ככה, נכון שב-12 לשני קיבלת ככה, נכון שקיבלת ככה וככה, נכון שקיבלת ככה וככה, נכון שקיבלת ככה סכום כזה וכזה, נכון שאמרת לסחירות שלך סליחה, אמרתי לך אני אדאג לך, נכון ש-700 שקל הסחירות שלך, אמרת לה 3,000 משהו, 700, אתה יודע מי הביא לך את זה? בסתר? פלוני. כן. פלוני מעביר לך במשך שנתיים אחרונות, 3 שנים, מעביר לך בממוצע 700-800 שקל בחודש. אתה יודע כמה זה? זה 25,000 ושלוש שנים. תראה לי את כל אלה שאתה משבח אותם, שעשו בשבילך את מה שפלוני שאתה מלך לך עליו עשה בשבילך. הוא סתם את הפה שלו, התחיל לבכות. אמר לו, קח אותי, אלא רוצה להתנצל בפניו. הלך, התנצל בפניו, ומאותו יום מגן עליו. אז לפעמים שווה להפסיד את המתן בסתר בשביל להציל מישהו מלשון הרע או של להחזיר אותם להיות חברים. ברוך השם. אבל תסבירו לי, אני מתמקד בזה ממש בדקה האחרונה רק, רוצה להמשיך הלאה. למה מתן בסתר זו מעלה כזו גדולה, והאם מתן בסתר זה רק מה שמקודם אמרנו? האם יש לזה עוד פירוש למתן בסתר? רנצ'וק, מה אתה אומר? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? משפחת אלגלי, מה אתם אומרים? נשמות טהורות, מה אתם אומרים? לא לחטוף את ההשמלה. אה? אני שאלתי שאלה כזאת. האם יש עוד פירוש למתן בסתר? מה אמרנו מתן בסתר? קחי, הוא הביא לי, אני לא יודע מי זה, לא, את לא יודעת מי הביא לך. כן, אבל מה הפירוש של מתן בסתר? יש... זה כן, אני מבין.
האם יש עוד דבר למתן בסתר, או רק הדוגמאות שהבאנו? זו השאלה שלי. האם הדוגמאות זה שמתי לך סל בבית ואת לא יודעת שזה אני, או הבאתי לך 400 שקל ממישהו שאת לא יודעת מי הוא, זה מתן בסתר, 100%. האם יש עוד דוגמה למתן בסתר, שאולי גדולה מה שעכשיו הבאתי בדוגמאות? כן, יצחק? הרוב שלי זה מתן בסתר גדול. זה הקומרנו אומר, שמי שמתפלל על חברו, בלי שחברו יודע שהוא מתפלל עליו, זה מתן בסתר גם. למה? הוא בסתר נותן לו את הזמן שלו ואת הדמעות שלו שמתפלל על חברו. זה מתן בסתר, תשובה יפה. הלאה, מה אימא למה? מה? בסדר, השאלה שאלתי, האם יש עוד פירוש למתן בסתר? האם יש עוד איזה פעולה שאנחנו עושים שזה נחשב מתן בסתר? מה? יפה מאוד, יפה מאוד, תשובה יפה מאוד. התשובה שאני מתכוון אליה היא אחרת. מה זה מתן בסתר שאולי לא ידענו עד היום להבין שזה מתן בסתר? איתן רבי יצחק. עוד פעם? וואי וואי, איזה קרוב אתה לתשובה. שמעתם את התשובה שלו? תענה להם. אתה נותן לאדם לחייך, ושאתה לא יודע שהוא חייך בזכותך, הוא תשובה הכי קרובה לתשובה של מה שכותב פה הרב. מה? מחילה בסתר? תשובה מדהימה. תשובה מדהימה. לא התשובה שכיוונו אליה. אבל תשובה יפה, תשובה יפה. אתם צוחקים במקום לענות, אנו בינתיים הם עונות בו. טוב שיש נשים פה בשיעור. אהבת חינם זו אהבת חינם. אני עוד שנייה עונה לכם, מה זה מתן בסתר שאף אחד בינתיים לא אמר את התשובה? אין תשובה, אתה לא רוצה לענות. אני בירכתי, נכון? אני מרגיש שאתם תענו לי על זה, יש לי הרגשה שתענו לי על זה. כן, אייל. יצחק. מה החיים שלי? זו התשובה. זו התשובה. שמעתם את התשובה? בנצ'וק. הלאה, תקשיב, אתה. השם עדי. תראו. הוא אמר את התשובה. תשמעו מה התשובה, מה זה מתן בסתר אמיתי. מתן בסתר זה כשהוא בעל עסקים, כן, לשון המדרש, סוחר, הוא עובד במסחר. וברוך השם, מלאכתו ועשייתו מתבצעת כראוי. אך ביודעין, יודע הוא שיש איזה פלונית, כאילו יש איזה אישה, או פלוני איזה איש, שפרנסתם קשה עליהם. יש להם קושי בפרנסה. ואז, בדרך לא דרך חוכמה, מציעים לה אותו קרוב שלו, או לא, אומרים לו, תקשיב, אני ממש זקוק לעובדים. משכורת יפה. שעתיים ביום, 200 שקל. הוא ביודע שהוא לא צריך אותו. והוא בוודאי שהוא צריך את ה-200 האלה. והוא יודע שאם הוא יציע לו את זה, בדרך כלל הוא ישכנע אותו שהוא באמת צריך, הוא יודע שהוא יהיה משוכנע לקבל. הוא יגיד לו כן. ואז הוא שבא לעבוד, בטוח שהוא עושה טובה לאותו עשיר. והעשיר הזה, בסתר, נותן לאותו אחד את ה-200 בלי שהוא יתבייש בהם. לא שהוא יקבל צדקה, אלא הוא מרגיש שהוא עבד בשבילם והוא ראוי להם. זה מתן בסתר הגדול ביותר, שבכל המתן בסתר שיש בתורה. אז שאתה מזמין אותי רן למשפחת אלגלי להכיר להם תודה, שאני מכין את השיעור הזה ושומע מי זה המשפחה הקדושה הזו, וכמה נתינה ואהבה ומתן בסתר והכנסת אורחים, וכמה טוב באנשים האלה יש, אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, זכה אותי שהחידושים שאני משמיע היום לא נשמעו עד אותו יום, לפחות לא ממני.
ואני מקווה שהצלחתי. אני מקווה ששימחתי אתכם עם החידושים שלי, על הכנסת אורחים, על המתן בסתר. והדבר האחרון, אחרון, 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 חביב. אחרון, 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 חביב. מה זה היה? מי זוכר מה אמרנו? מה נדבר? על הכנסת אורחים, על מתן בסתר ועל ביקור חולים. רבותיי, שאלה. ללכת לאסותא, לתל השומר, לבקר חולה, זה ביקור חולים? ללכת למישהו הביתה שהוא לא מרגיש טוב לבקר אותו, זה ביקור חולים? כן? זה ביקור חולים. אתם צודקים? זה ביקור חולים, זה ביקור חולים. קודם כל, למה זה הכי גדול? יודעים למה זה הכי גדול בתורה? בבוקר קוראים את זה בתפילה. מה זה ביקור חולים? ביקור חולים זה מעלה... אי אפשר לדמיין אותה, כן? אני לא הולך להאריך על זה רק היום. נתתי לכם קצת נגיעות. כן? שלושה נושאים, קצת נגיעות. למה ביקור חולים זה מעלה גדולה? כי כשאתה מגיע לחולה, החולה בדרך כלל יש סביבו הרבה אנשים או מעט אנשים? אני לא רוצה לאכזב אותך, אבל לצערי, כמעט אצל כולם, ביקור חולים, לא הרבה אנשים אוהבים לבוא לבקר חולים. חולה הוא חלש, הוא תשוש, הוא לא נותן כלום, בקושי מדבר. אנשים אוהבים להיות את אנשים חזקים, שנותנים, שמדברים, שעושים, אנשים לא אוהבים אנשים חלשים. במיוחד לא חולים. תשאלי אותי בתור אחד שמבקר מדי פעם בבית חולים. תמיד אני רואה שהמבוגרים כמעט לבד. הילדים, סביבם תמיד אבא ואמא שלהם. הם אף פעם לא לבד. אבל אנשים מבוגרים כמעט תמיד לבד. אנשים באים לבקר אותך פעם, פעם ב... פעם באף פעם, ובדור שלנו, אף פעם. יש להם זמן לראות ביתר אבואל, מכבי ביתר. יש להם זמן לראות יורו. יש להם זמן לראות אח הגדול. יש להם זמן לצאת למסעדה. אבל חבר הוא חולה בבית חולים. חבר שלא מרגיש טוב בבית חולים, אין לו זמן לזה. אתם יודעים? אני אומר לכם, יש לאנשים, יש להם זמן לעכו, לבקר. אני לא מזמן ביקרתי מישהו. שאלתי כמה אנשים היו פה. הוא אמר לי, זה, זה, זה וזה. הוא מכיר 1,000 אנשים. אני בספק אם 20 ביקרו אותו. אם זה היה אירוע, היו מזמינים אותו. אם זה היה מסיבה, היו קוראים לו. אם זה היה חפלה אצלו בבית, כולם היו באים אליו. אבל שהוא חולה, מתוך 1,000 שהוא מכיר, 20 יבואו. לכן זו מעלה גדולה ביהדות. כי מעט רוצים להיות שם, וזה המקום שמעט רוצים להגיע לשם, ואם אתה מגיע לשם, ואתה משמח את מי ששם, אתה יחיד סגולה. שאלו פעם איזה אדמור, צדיק אחד, ללכת לתפילה במניין או לבקר חולה. אמר לו, בתפילה במניין, גם בלעדיך יהיה מניין. אבל החולה, לא בטוח שבלעדיך הוא יפסיק להיות חולה. אם תלך אליו, יכול להיות שהחולי שלו ייגמר ויעבור. אמר לו, לך. אתה יודע מה זה ללכת לחולה? זה מקום שאף אחד לא רוצה לבוא אליו. זה מקום שאתה יודע שעכשיו אתה צריך לרחם, לשבת, לדבר, לשמח. אומר לי, לזה אומר השם, זה הכי גדול אצלי. כי עכשיו הצד שלך לשמח, לעשות, ללכת, להשקיע. בבן אדם שאף אחד לא רוצה להיות שם בשבילו. כי אנשים לא אוהבים להיות איפה שיש חולשה. אנשים לא אוהבים להיות ליד החולים. אנשים לא אוהבים את זה. אומר השם, ואם אתה עדיין הולך לבקר, אוהב את זה, אתה תאריך ימים, לך יהיו חיים. תראו, הדור של האמא פה, של משפחת אלגלי, הדור שלהם, זה היה דור שהבילוי שלהם אחרי צהריים היה או ביקור חולים או ניחום אבלים. תמיד, באים מהעבודה, הולכים לבקר. באים מהעבודה, הולכים לבית חולים, פלוני שם. באים מהעבודה, אז סיימנו העבודה, הולכים לכן. ככה היה, המבוגרים. לכן תראו אותם כל הזמן מחייכים, לא צריכים פסיכולוגים, לא צריכים פסיכיאטרים. בחיים לא ראו ציפרלקס, לא ראו רטלין, לא ראו ציפילי, ציפי, לא ראו ציפי שביט גם. לא ראו. הם לא יודעים מה זה דיכאון, הם לא יודעות מה זה חרדות, אין להם נשימות כבדות. הם לא צריכים פסיכולוגים ופסיכיאטרים ופסיכומטים. כי זה דור שהעריכו ימים והבריאו את הנפש של עצמם. איך? הם עשו לנפש של אחרים טוב. נחמו אבלים, ביקרו חולים, הכניסו אורחים. אלה אנשים של דור של פעם. הדור של היום, אני לא הולכת להלוויה שלה. למה? היא לא תבוא לשלי. למה שאני נכון שאלה? איזה דור מאפן. אני אלך להלוויה שלה, מתה, מתה.
אבל בואי הלוויה, למה שאני לך, היא לא תבול שלי? אז זה החשבונות שהיא עושה היום. היא מעדיפה להגדיל ציפורים בעוד 2 סנטים, לשבת בארומה עם איזה חלומי, חיה בחלום המטומטמת. לא משנה, זה דור כזה. ואז היא אומרת לך, יש לי חרדות, יש לי זה, יש לי זה, יש לי... יש לך כן. לא משנה. מה, רבותיי, ביקור חולים? ביקור... ביקור חולים, ביקור חולים, למה מעלתה גדולה? כי מעטים רוצים לעשות אותה, מעטים באים לשם. והחולה, אין לכם מושג כמה מבריא הוא בזכות מי שבא לבקר אותו. הגמרא אומרת, אוקיי, 1/60 מחוליו, אבל מה הכוונה? שבן אדם חולה, הרוב הוא לבד, לא נעים, בית חולים, הריח, האוכל, הטעם, האנשים סביב. לראות אנשים חולים, התמונות לא תמונות, אמרות לא מרות, הרגשה לא הרגשה, הכאבים כאבים, ניתוח, לא יודע מה. להיות בית חולים זה לא כיף. אז לפחות שלא כיף, מה הכיף שנשאר לך? זה אחד שבא אליך, אוכל איתך, מדבר איתך, מצחיק אותך. אנחנו בנויים בנפש שאנחנו אוהבים חברה. וכשבאים אנשים טובים שאוהבים אותך, אתה מרגיש את זה. זה מבריא אותך. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה שם את הזמן שלך להבריא אחרים, שאתה זמן, את הזמן שלך, את הכוח שלך אתה שם כדי לשמח אחרים, אתה גדול אצלי בחיים. אתה הכי גדול בעולם אצלי. זה המעלה של ביקור חולים. ועכשיו אני אשאל אתכם שאלה אחרונה. אני בעזרת השם מתכנן להכין על כל נושא שדיברתי היום, שיעור שלם. הכנסת אורחים, שיעור שלם. מתן בסתר, שיעור שלם. ביקור חולים, שיעור שלם. רציתי קצת לקבץ לכם מקבץ לשיעור אחד פה, למשפחה היקרה הזאת, שבזכותכם הכנתי כמה שיעורים יפים, אבל אי אפשר פה לתת 4-3 שעות. בואו נחלק את זה פה היום לאיזה שעה יפה, מתוקה ככה שנצחק ביחד, וגם נתחזק. עכשיו שאלה האחרונה, האם ביקור חולים זה נטו לבקר אנשים חולים? כן או לא? איך אתם מכירים את התשובה שלו שלי? אה, זה כבר? עליתם עליי, שלא. טוב, אז מה זה ביקור חולים חוץ מלבקר חולים? כן, אייל, יצחק, סר, האם שלי? או, אתה אומר לבקר חולים, זה לא רק לבקר אדם חולה בית חולים או בבית שהוא חולה במיטה, זה גם מישהו בנפש. לא, חיים שלי, זה התשובה בכללים. זה גם ביקור חולים, אני התכוונתי למשהו אחר. לבקר אדם שיש לו בעיות בריאות הנפש, הוא עובר עכשיו דיכאון, זה גם ביקור חולים. בסדר? מה התשובה שאני רוצה לקבל ממכם? מה זה ביקור חולים שהוא לא פחות מביקור חולים של לבקר חולה בגוף או בנפש? איך, איך? לא, אני רוצה עוד תשובה. מה אתה אומר, צדיק שלי, חיים? מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה התשובה לדעתך? חבר'ה, לסיום השיעור, אתם חייבים לענות לי. היית, עד עכשיו הייתם ילדים טובים. איזה אמא צדיקה, את יאללה. את קרובה לתשובה, נו, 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 תני, כן, כן, את קרובה לתשובה. מה זה ביקור חולים? ללכת לחייל לבית חולים לבקר אותו שהוא נפצע זה ביקור חולים? ודאי. אדם עכשיו פוסט טראומה חייל לבקר אותו זה ביקור חולים? ודאי. לבקר אדם מבוגר עכשיו שחולה לבית אבות זה ביקור חולים? ודאי. האדם שנפל לדיכאון לבוא לשמח אותו זה ביקור חולים? ודאי! לא על זה דיברתי. מה זה הביקור חולים שלו? אני מתכוון שיש פה את התשובה והיא תשובה האחרונה בשיעור שלנו. מה, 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 מה? זה מתקשר לתשובה של האמא, השאלה ושלך מתקרבים לתשובה האמיתית. מה זה? ביקור? חולים. ערן כפרה עליך. ערן כובע, יאללה. האיש והאגדה. מה? חיון, מה אתה אומר? לא יודע.
אני אתן לכם עוד כמה שניות, אם לא אני צריך לענות, אבל תראו, בסוף עניתם לי בכל השיעור הזה. יאללה. עוד פעם גוגל. מה שאין בגוגל, זה החוכמה. מה שיש בגוגל לא חוכמה. מה אני, AI? מה, אני בינה מלאכותית? מה שיש בגוגל, מקריא לך? מקריא לך דברים שאין בגוגל. זה קשור למה שאמרת. מה אמרת התשובה שלך? ביקור הורים. ומה אתה ענית? לדאוג למחסור. מה זה ביקור חולים? אני שואל. תדעי לך, תדעי לך. את, אני לא רואה אותך, על מי שקפה, אני לא רואה אותך. אבל זה פעם שנייה שאת עונה בשיעור הזה על השאלות שלי. שתדעי את זה. קחי את זה לתשומת ליבך, לשבת ללמוד יותר תורה. את לא יודעת כמה זה ייתן לך את ה... זה ייתן לך המון. אני מאמין שאת עושה את זה גם, אבל זה ייתן לך יותר. תקשיבו, תקשיבו. אתם שלא עניתם פה כלום נכון חוץ מבן שמעיה. תקשיבו. תקשיבו. תעני את התשובה שלך. זאת אשתו של אלון. כן? השתבח שמו לעד. תקשיבי עכשיו את, אחותי היקרה. אין. אני אומר לך. את, בן פורת יוסף על התשובות שנתת לי פה, זה תשובות שאברכים, אנשים שלומדים כדי לדעת, והבאת את זה בשלוף. לא יודע, אולי למדת את זה. אה? אמא שלי צדיקה. אני הייתי בגן, אבל היא קראה. שמעו את התשובה שלה, מה התשובה שלך? אני מקריא לך את התשובה מהכתובים, מה תגידי את התשובה שלך בפה שלך? לבקר אנשים עריריים ולבקר אותם. זאת אומרת, לא בטוח שהם חולים. נכון? זו התשובה. תראו מה אומר הרב. אומר, תראה, אני מקריא לך את התשובה של הרב. זו התשובה שלך, כן? פשוט בשפה התורנית. בסדר, אחותי? ככה עונה הרב. אומר, ושנאמר על ביקור חולים, נאמר ודאי בפשט על אותו חולה שחולהו, בין בגופו, בין בנפשו. בין רחוק, בין קרוב, בין קטן, בין גדול. ביקור חולים מדובר על כל חולה. דיכאון, חרדה, לא יודע מה, הוא חולה, הוא לא טוב לו. מרגיש חולה, מבקר אותו, זה ביקור חולים. אומר, אך לא כך נמצא שהתכוון קודשה בריחו, לא כך התכוון הקדוש ברוך הוא בלבד, אלא מעלה גדולה יותר למי שמבקר אנשים שחולים בגלל שאין מי שיבקר אותם או ידאג להם, ובאותו הזמן כגון ערירי או חסוך בנים או אותו אחד עיוור או אותו אחד עני, שהרי ידוע שעיוור בעולמו לבד, אינו חולהו אך לבד הוא בשל מראות עיניו השחורות שאינם רואות, בדד יושב, ואותו ערירי שאין לו ילדים, כל לילה ולילה בחייה יורדת מעיניו, שיודע הוא שאין רעש בביתו, ואין תמונות הילדים בעיניו, אשר רוצה ורואה שיש לכולם, ומרגיש הוא חולי גדול יותר מאותו חולה, ואין מי שידאג לו בזמן זקנותו, כגון כמו אותו אחד, כמו שאמרנו, אותו אחד בדיוק האנשים האלה, אלה שהם לא חולים, הוא בריא ויש לו כסף, ויש לו עבודה, ויש לו הכל, אבל אין לו ילדים. הוא מבוגר, לא חולה, אבל לא באים לבקר אותו. אולי אפילו יש לו ילדים, אבל הם לא מדברים איתו. אותו אחד שהוא לא חולה, החוליו גדול משל כל החולים, שחסרונו הוא החולי הגדול ביותר, והוא המיטה שלו בחייו. הוא, כנאמר בגמרא, כמת. וכשאתה מבקרו, ואתה מסמכו, ואתה משלימו, אולי לא את חסרונו, אומר הרב, אבל דע לך, משכיח ממנו אתה את חוליו וחסרונו, אשר אפילו הוא לא מודע לו. הוא לא יודע שהוא חולה. הוא עצוב. הוא כאוב. ואתה מה עושה? אתה מזמין אותו אליך לשבת. אתה הולך לצאת אותו לאיזה מסעדה. אתה משמח אותו באיזו הודעה, אתה הולך לבקר אותו, אתה הולך מרומם לו את הנפש, קונה לו מתנה. אתה אומר לו, נכון, אתה אין לך ילדים, או שהילדים שלך עזבו אותך.
נכון, אתה עיוור, אתה לא רואה. אבל אני אשתדר להראות לך את כל מה שאני יכול עדיין בגדרים של מה שבן אדם יכול. הוא אומר, למה זה גדול מכולם? איזה תשובה, אימאלה. אני אומר לכם, אימאלה. היה שווה להיוולד ללמוד את המדרש הזה. הוא אומר, כי אותם אנשים, מה הם בטוחים? ששכח אותם הקדוש ברוך הוא. העיוור חושב, השם שכח אותי, לא נתן לי עיניים. זה שאין לו ילדים, אומר, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, לא הביא לי ילדים. זה שעכשיו הילדים שלו עזבו אותו, אומר, הקדוש ברוך הוא כנראה שונא אותי, קילל אותי בזה שהילדים שלי נגדי. אומר, כשאתה מסמכם, כשאתה, בן אדם מסמכם, בידוע שעדיין משאיר אמונתם שהקדוש ברוך הוא עדיין לא שוכחם. עכשיו הוא אומר, טוב, אם באת לפה, השם לא שכח אותי. אם אתה עדיין איתי, כנראה שהשם לא כל כך שכח אותי. הוא עדיין כנראה קצת זוכר אותי ואוהב אותי. לכן זה אין גדול מזה בביקור חולים. זה שיעור זה. אתם יודעים למה שיעור הזה כזה טוב? כי יש פה משפחה שכל המשפחה הזאת זה רק לעשות טוב. אתם יודעים למה השיעור הזה כזה מבחינתי? הכי טוב שהיה לי. לדבר על חסד, נתינה, מתן בסתר, הכנסת אורחים, לתת שיעור כזה עם כאלה חידושים. תבינו, חידוש זה דבר משמח. לא יודע כמה אתכם. אבל אישה שקונה חולצה חדשה, זה עושה לה שמחה. אישה שבעלה שם לה מפתח עם רכב חדש, זה עושה לה שמחה. אישה שעכשיו בעלה קנה לה רעית חדש, או איזה פריט חדש, או שעון חדש, עושה לה שמחה. היא מתחדשת במשהו. יש דברים חדשים שאנשים קונים וצריכים לברך על זה, שהחיינו וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. אתם יודעים מה זה לדרוש דרשה עם חידושים על דברים שאנחנו, תכנים שאנחנו מכירים, נושאים שאנחנו מדברים עליהם, עושים אותם ביום יום. ואז להביא חידושים עליהם בשבילי, זה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני מודה לכם אהובים שלי. קהל, קהל קדוש, מה זה? כפרה עליך, ערן. איזה מתוק, איזה מתוק, אלה זה. איזה, ערן, זה, הנה. הנה, אז אני יכול לבקש לך למה אני לוקח את זה? אני יכול? המצלמות שלנו עושות לנו בעיות בתקופה האחרונה. יש לנו בעיות בלייבים, בחיבורים, תורי פלסטרים, חצובות, מקלטים, התורי, כל הדבר הזה, גומיות, דברים, זה נקרא, כל דבר כזה קטן, זה און תואפות. מה, ערן כבר? היית אומר לי, אני מביא קופת צדקה, ערן. תקשיב, אז אנחנו תסתכל, הכל, כל דבר כזה זה 140 דולר, 100. קיצור, עשרות אלפים המצלמות האלה, כל מצלמה, כל הדשה כזאת, זה איזה 12-11 אלף שקל. החומר התיישן, החומר עשה את שלו. אנחנו עם שלושה מצלמות, תבין, יש לנו שניים עליי, כי אחד מגבה את השני, אם אחד יתקלקל, השני יעבוד. ברמה כזאת. לא יכולים לציין את הקהל מ... אני ברשותך מבקש ממך שמה שנתת פה ילך למצלמות, כי אני אוסף, אספתי באיזה שיעור פתח תקווה, אספתי באיזה עוד מקום, אנשים בשיעור קצת עזרו לי, עכשיו בדימונה מישהו ככה, לאט לאט אני אוסף להגיע לסכום, לקנות ציוד חדש, עתיק, עתיק, עתיק של המצלמות, כל שנייה ריצ'רץ' נקרא, יוצא. אנחנו ארגון בשיניים ובדמעות ודם כדי לחסות את ההוצאות, לא עושים הוראות קבע, לא דמי כניסה, לא גובים כלום, שום דבר. מלבד הוצאות הערב, צלמים, עריכה, נסיעות, כביר. אנשים חושבים שזה הם. בארגון הזה יש מפיצים, יש סוגרי שיעורים, יש גרפיקאית, יש 7-8 אנשים שעובדים במשכורת, יש 4 רכבים, כביש 6, יש אורחים, אנשי לייב. כל הפקה כזאת, מה שאתה רואה עכשיו, זה הפקה, זה... אנשים לא יודעים להעריך דברים טובים. אנשים לצערים משקיעים לפעמים בשטויות, כמה עשרות אלפים, לא, כפר עליך. ערן קובה. מי זאת? לא, היא כמו אחותי. כן? שאני באחד. כן? אני לא רואה את אמא שלו. יותר צעירה ממנו, טוב. אבל איך הוא נעשה? יש יותר צעירה ממנו. באת למשפחה, הכי טובה בארץ. כן? אני קודם כל מודה לכם. תודה רבה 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 לכם. תדעו לכם, כשפגש אותי המתוק הזה, גזית, המתוק שפגש אותי, אמר לי, תדע לך הרב, הערב הזה זה תודה על מה שמשפחת אלגלי עושים. לי, לעם ישראל, לכולנו. זה רק להגיד להם תודה, הזמנתי להם שיעור תורה. זה מה שאני רוצה, להגיד להם תודה. תגיד באמת שהכל הערב הזה בזכות הערן. מגיע לו, מגיע לו, תודה רבה, מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו.
אז זה, אני מכניס את זה גם לעניין של המצלמות, עד שנגיע לסכום שאנחנו צריכים, בעזרת השם, לרכוש את השלושה, ארבעה מצלמות, עדשות, חצובות, את כל מה שמקלטים, את כל הציוד הזה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי, כדי שנוכל לשדר ולהמשיך לעשות תקצירים. אני אתן לך עוד דוגמה, כן, אנשים לא רואים את זה. אנחנו כל שנה, שנתיים, המחשב מתיישן עם הציוד הזה, לא עובד, מתחמם, אתה לא יודע מה אנחנו עוברים כדי להוציא עוד שיעור ועוד תקציר ועוד עריכה ועוד שורט. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ככה אני מכוון את זרן שזה למצלמות. טוב, כפרה עליך, אני אוהב אותך. לא יודע מה זכיתי, שבן אדם עם לב ענק כמו שלך, מישהו אמר לי פעם, למה אתה וטרן קובע? אמרתי לו, מה זה שאלה, היה משוגע? לא! לא, לא, אומר לי, לא, אתה מככב אצל ערן קובע בטיק טוק, באינסטגרם, לא יודע איפה אתה מעלה את זה, קוש. אז תקשיב, ערן, אז מישהו אמר לי, תקשיב כפרה, מישהו אמר לי, מה? ערן, מישהו אמר לי, מה אתה כל כך אוהב אותו? אמרתי, ערן, אם תשאל אותי למה אני אוהב אנשים ואת מי אני אוהב, זה אנשים, מחנה משותף אחד, לב ענק. ערן, מה שאתה רואה, יד שריר, פה שריר, שם וריד, פה זה, זה הכל לב, לב. הלב שלו לא יוכל להחזיק מעמד בגודל הזה, מה עשה? התפזר לכל יתר הגוף. כפר עליך, ככה אני אוהב אותך. כולך לב חיים שלי. אני אוהב אותך, אבא גדולה, ערן, פאפאפאם. חבר'ה, רנצ'וק המתוק. כל מי שכאן, בין אני מכיר שמות, לא מכיר שמות, נשים יקרות. האמא הקדושה למשפחת אלגלי. זה אבא, אני לא... אבא, השם יברך אותך, אבא. תראה איזה איש ענה ופשוט וצנוע, אימא לה. תראה איזה איש. אני רוצה להגיד באמת, אבל ככה, לפני כולם, שהבנים שלי והילדים באמת עושים המון, ותודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו לזה, אבל הבן שלי, שאלון, שלא נמצא, הוא נמצא לאיזשהו אירוע חשוב, זה הכוח שעומד על האישה. זו הקלה שלך. איך קוראים לך? יפית. אני אגיד לך משהו למענך, ושזה יצא אשר בעזרת השם, תשמיע את זה לבעלך אלון היקר, בסדר? הגמרא אומרת, תקשיבי לי, אני מקדיש את זה בגלל האמא שאמרה את זה, אני מקדיש את זה לך, בסדר? את תלמידת חכמים אחרי השיעור הזה, נגמר הסיפור. תקשיבי, הגמרא אומרת, סוף הדורות יהיו בעיות גדולות בעם ישראל. אחת הבעיות זה קלה תקום בחמותה. תקשיבו עד הסוף. הקלה והחמה לא הסתדרו. קינה וזה וזה וזה. אומרת הגמרא, זה הדור האחרון. נכון, הדור הזה מקולל. לא נכנס עכשיו לדברים כאלה, אבל אין כבוד. פעם אישה הייתה קוראת לאימא של בעלה, אימא, היה כבוד אחר. זה לא כמו הדור של היום. הדור של היום אין כבוד, אין מוסר, אין ערכים, אין. אין גם מי שילמד אותם, כי בתי ספר לומדים חינוך מיני, חינוך חד מיני. כבוד לא מלמדים אותם. הכל מלמדים אותם. הכל מרים להם, דם, זה, הכל. כבוד, לא מלמדים ילדים בבית ספר היום. לא מלמדים. קחי בית ספר חילוני. תקשיבי, אחותי יקרה. קחי בית ספר חילוני. או כל בית ספר שהוא לא של השם יתברך. כל בית ספר כזה, מלמד הכל. חינוך מיני, ספורט, מדעים, אומנות, טכנולוגיה, כימיה, על הכל מלמדים. הכל. אין שיעור אחד ביום, או שיעור אחד בשבוע. אין גם שיעור אחד בחודש, דעת מה? שיעור אחד בשנה, נלך איתך קדימה, שיעור אחד ב-12 שנות לימוד אין להם, כיבוד הורים. כבוד אדרת פני זקן. כבוד האישה. כבוד הבעל. אשת חיל. כל מה שקשור למוסר, ערכים, עקרונות, יהדות, אין להם דקה ב-12 שנה. לכן הילדים של היום גועל נפש איך שהם נראים. לעומת הדור שלך, של בעלך, של האמא שיושבת כאן. זה דור של ערכים וכבוד ומוסר. לפני כובע וזקן וז'קט זה אנשים טובים, זה להיות בן אדם, זה 99.9% מהשיעורים שלי, תהיה בן אדם לפני כיפה וזקן, למי שעוקב יודע. עכשיו אני אגיד לך משהו, הגמרא אומרת הבן איש חיים, בספר הבן יהוידע, כותב, ומצינו דור שהוא דור מקולל ומקולקל, בגלל שהוא מקולקל הוא מקולל, שיש קלקול, יש קללה, מצינו בדור הזה הקלה והחמה מסתדרות ואוהבות. כשיש אהבה בין הקלה לחמה, שמה שעושה לה כבוד והפוך, מצינו ששם שורה הברכה. כי במקום ש... תקשיבי מה כתוב. כי במקום וידוע שיש רע, ויש כמו סדום ועמורה, או יש נוח, איש צדיק היה בדורותיו,
זאת אומרת, כל הדור הזה טבע, כי לא היה לו כבוד וערכים. אבל נוח שהיה נאמן, נשאר בטוח בטבע, אומר, בסדום ועמורה, שהיה זכות ללוט ולבנותיו, יצאו הם וכולם נשרפו. כך אומר הדור האחרון. אתה תראה דור של הרבה בכי, הרבה צרות. אבל אלה האנשים האלה, שיש להם עדיין טוב, בשורות טובות וברכות, זה אנשים שלא הפכו להיות כמו הדור האחרון. יש להם עדיין את הכבוד הזה. יש להם עדיין את הערך מה זה חמתי. חמתי זה לא איזה מישהי שאני, זה לא איזה זבל, זה אמא של בעלי. ואני בטוח שהרבה דברים נתנו לך את הברכה בחיים. רק זה אחד מזה. שהחיבוק הזה בין חמה לקלה, כמעט ולא רואים היום. אני שמח בשבילכם. אני בטוח בזה. רגע, זאתי עם הגוגל, רוצה להגיד משהו מהגוגל, מה רצית להגיד? שיש עוד ילד במשפחת הגלי, קוראים לו דור, ויש קלה, קוראים לו שירה. ימים ולילות לא ראו אותם בבית, נסו לצפון על האש. הם פה? זאתי שמתחבא פה עם המתן, זאתי מתן בסדר, לא רוצה להיות... רגע, ומי זה? כפרה עליך, אתם מתחבאים לי, אתה מי מכיסא לכיסא, מה, כדי שאני אגיד מה... אתה כל השיעור, איזה מתוק אתה. איך היה השיעור? כן? אחותי, איך היה השיעור? כן? אני מודה לכם. השם ייתן לכם כמו הלב שלכם. אני רוצה להגיד לך משהו, וגם לך, ככה לסיום, לפינאלי. ראיתי שבשיעור השתתפת הרבה גם את. ענית, ברוך השם. לא, אבל השתתפת, ראיתי שאת משתתפת בשיעור. ראיתי שהם... ראיתי את הבאות, אני בלי משקפיים אמנם, אבל אתה רואה את הבאות פנים. ראיתי בבאות פנים שלך, ראיתי כמה את... זה מה שאני מרגיש, אולי אני טועה. לא, אני אגיד את זה בשפה שלי. ראיתי בבאות פנים שלך, שאת שומעת את השיעור שלי, את מקשיבה, ואת אומר לעצמך בלב, תודה שזכיתי לקיים את מה שהוא אומר כאן. תודה שזה חלק ממני וזה לא זר לי. ככה הרגשתי. כאילו, את שמעת משהו, את אומרת, וואו, איזה כיף שהוואו הזה והמעלה הזאת, יש בי אותה. כאילו, אני לא צריכה להתחיל לעבוד על זה. היא תבועה בנפש, בדם שלי. זורמת לי בדם. אני שמח בשבילך. ירבו אנשים טובים כמוכם. זו היהדות. להיות כמוכם, להרים, לשמח ולתת לאחרים. גם שלא כל כך תמיד יש הכרת הטוב. תמיד צריך להמשיך למענו יתברך. תאמין לי, איך אמרנו את חדשי, הוא לא פרייר. שמעת את זה נכון? הוא מחזיר. הוא יחזיר לכם טוב. קהל קדוש, אני מודה לכם, משפחת אלגלי. האמא, האבא, המתוק, הענב, הצנוע, שלא מדבר מילה, יושב בשקט, מה השתבח שמו לעד? מצא לו גם שומר ראש טוב, אני מאמין. השתבח הבורא. קהל קדוש, דור אהוב, משפחת אלגלי יקרים. איפה הפתק של הברכות, רנצ'וק? איפה הפתק הזה? אני לא רואה אותו כאן לידי. אולי שמתי אותו בכיס, כן, זה, הלאה. אז חבר'ה, רנצ'וק המתוק מקדיש את השיעור הזה כולו היום. כל התורה הזאת, כל השיעור הזה, כל מה שמשודר כאן, כל מי שנמצא כאן, כל השיעור הזה מוקדש להצלחת וברכת משפחת אלגלי היקרים. השיעור הזה מוקדש להורים היקרים, דוד ומרים. עכשיו אני יודע גם מי הם וגם מה השמות. והבנים היקרים, אלון ויפית, דור ושירן, מוטי ומלי ואורטל אלגלי. אני בלי משקפיים, מה אתה עושה? אני אגיע לראות יורק דנות רגע. ולסיום, מה? אתי, מה? רומי בת אסתר להצלחה, אמא מלכה בת חנה ויוסף, ומרב חנה בת קלודין, לרפואה שלמה. גם רוצה להוסיף בדעת. כן. לרפואתה של אמא שלי, סימה בצרה. סימה בצרה. השיעור הזה יהיה גם לרפואתה. ומה? ולילה שמה תחנה בת שרה. אמן, אמן, אמן. קהל קדוש. זה מה שרצית, מה שהיא אמרה? סגור. שהחטופה תחזור הביתה במהרה במבצע הירואי עוד הלילה. ולא רק מבצע הירואי, הירואי שגם החיילים חוזרים לשלום, אמן.
קהל קדוש, אני אוהב אתכם. היה לי כיף איתכם, חם איתכם, ומרוב הסנבור, אני לא רואה אתכם מטר אחרי השיעור. אוהב אתכם, משפחה יקרה, רנצ'וק, משפחת גזי, תודה רבה רבה רבה. רבי חנניה בן הקשיא, אתם עכשיו יוצאים מפה, אבל זה לא פייר. אני רוצה שתבואו לשיעורים הבאים שלי. אז אם אתם גרים ברחובות, או מי שצופה בבית, רוצים לקבל תלוז? איפה אתם גרים כולם ברחובות? באזור. באזור. אז תקשיבו, לא משנה איפה אתם גרות גרים. אני כל יום דורש 2-3 דרשות לפחות ברוך השם. היום הייתי פתח תקווה לפניכם ועכשיו איתכם. כל יום 2-3 מקומות בזכות מזמינים כמו רן שיזמינו אותי היום. באהבה חיים שלי פאפאפאם. תקשיבו, לא משנה איפה אתם גרים גרות, בבקשה אימכם. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אני אתן לו טלפון להזמנת שיעור. מי שרוצה לדעת מתי יש לי שיעור בעיר שהוא גר בה, אני אתן לכם מספר. מה שאתה לעשות, לשמור את המספר בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. ברגע ששמרתם בזיכרון באנשי קשר ושלחתם הודעה, צרפו אותי שם ועיר, מאותו רגע אתם רשומים אצלנו. כל פעם שיהיה לי שיעור בעיר שלכם, יום לפני תקבלו הודעה שאני מגיע, תבואו. אז המספר להזמנת שיעור, 052-977-1033. שוב אני מקריא את המספר להזמנת שיעור. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. מי שרוצה לדעת עדכונים מתי אני מגיע לעיר שהוא גר בה, אז לעדכונים 050, את זה צריך לשמור בזיכרון, משלוח הודעה, צרפו אותי למספר הזה. 050-63-222-63. זה המספר לעדכונים מתי אני מגיע לעיר שלכם. תשמרו את זה. 050-63-222-63. בסדר? אני אחזור. 050 לעדכונים. 63-222-63. צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. רחובות, משפחת אלגלי, רן גזית המתוק. תודה שהייתם. מי שרוצה לעזור למצלמות, באהבה גדולה גם בבית, יכול לצלצל לארגון באהבה גדולה. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. סגור, אז המספר למי שרוצה למצלמות הוא 050-90-80-989 לתמיכה במצלמות. מי שרוצה באהבה, אני חוזר 050-90-80-989. רחובות, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. מה החיים שלי? כפר עליו, השם יברך אותך בכל הברכות שבתורה, אמן. תודה רבה רבה רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.